Agitn Erev Shabbos, Parshas Vayetze. כתוב מהווילנר גאון, הוא אומר שיש פסוק בפרשס בראשית, וייצר השם אלוקים את אדם ופר מן האדמה. חז"ל דורשים וייצר שזה שתי יצורים, יצר טוב ויצר רע. אומר הווילנר גאון שבעשייה משנייס כתוב, אומר רב שיה בן לוי, אוסיד הקדוש ברוך הוא לאנחיל לכל צדיק וצדיק שי אולמוס, שנאמר לאנחיל אוהבי יש. אז הוא אומר יש רושתי ויש יומין שמאל. מה הפירוש? שבצד ימין יש יצר טוב שאומר ללמוד, להתפלל, בצד שמאל יש יצר רע. יש רושתי ויש יומין שמאל. אז הוא אומר הצד הימני, מה שאתה לומד, מתפלל, על זה אתה מקבל יד, 10 עולמות. אבל בצד השני יש שמאל היצר רע שמפתה את הבן אדם לדבר, לדבר לשון הרע ולריב, ו... או על העיניים או על השפתיים, והוא סוגר את העיניים ואת השפתיים, על זה הוא מקבל שין, 300 עולמות. יש, צד הימני זה יד. זה יצא טוב מה שאתה לומד, אתה מתפלל, אתה מקבל 10 עולמות. שין, זה השמאלי, היצר רע, שמפתה את הבן אדם על השפתיים, על העיניים, והוא מתגבר עליו, סוגר פיו בשעת מריבה, או סוגר את העיניים, אז על זה הוא מקבל 300 עולמות. אומרים שהיה בן אדם שקיבל 1,500 שקל חשבון חשמל. 1,500 שקל, הוא עשה אסיפה בבית, ושחייבים להוריד את זה, תשובת המשקל, להוריד את זה ל5 שקל. איך? הוא אומר, ההורים סיפרו לו שלפני 50 שנה לא היה מזגנים. לא צריך מזגנים. חיו בחומה בני ברקי בלי מזגנים. בלי מזגנים, והיה חום נורא. חשמל עלה, הוא אמר, אור צריך בחדר אחד מספיק. חדר אחד מספיק. ועם כל זה בסוף החשבון, בסוף החודש, הגיע חשבון כמה מאות שקלים. לא, לא, זה לא בסדר, הוא רוצה לרדת ל5 שקלים. אז הוא אמר, הולכים, הוא זוכר שהסבא שלו סיפר לו שלפני 80 שנה לא היה מקרר. בוא נחיה כמו לפני 80 שנה, בלי מקרר. חיו בלי מקרר, כל יום קרנו לבן וגבינה חדש, אין מקרר. אין מקרר, אי אפשר לשים במקרר. אין מקרר, אין מזגנים בסוף החודש. 100 שקל. לא, לא, זה חייב לרדת על 5 שקל. הוא הסתובב, הוא רואה איזה נורה אחת קטנה. נורה אחת קטנה. אז הוא אמר בבית, חבר'ה, יש נורה אחת קטנה. אפשר להסתובב, אפשר לראות גם נורה אחת קטנה. לא, זה... הוא אומר, הולכים לחבות את כל הבית. רק נורה אחת קטנה, שזה בזה, מה יהיה עם שיעורי בית, מתי עשו? אחרי הנצח חמה. אחרי שיש שמש. בקיצור, לא היה בבית לא אור, לא חשמל, לא מזגנים, לא מקרר, נורא אחת קטנה על זה הורים. הגיע בסוף החודש, כמה הגיע חשבון? 15,000 שקל. 15,000 שקל, הוא רץ למשרדים. מה אתם נורמלים? לא היה לא מזגנים, לא מקרר, לא חשמל, לא שום דבר, איך 15,000 שקל? בואו תבדקו. עד שהם באו לבדוק, עבר עוד חודש, כבר היה 30,000 שקל. באו, בדקו וראו, אין באמת, אין חשמל, אין מזגנים. אין מקרר, יש נורה אחת קטנה. מה היה נורה אחת קטנה? זה היה הבוילר. הבוילר, וזה עלה כל כך הרבה. אומרים אותו דבר, בן אדם לא יודע, פעם אחד סוגר את השפתיים, פעם אחד סוגר את העיניים, הוא לא יודע איזה מחיר הוא מקבל על זה, איזה שכר. היה הבוילר קטן, עלה 15,000 שקל. פעם אחד סוגר את השפתיים, סוגר את העיניים, הוא לא יודע איזה שכר הוא מקבל על זה, איזה שכר. כמה שהוא קונה לעצמו עולמות בעולם הזה ובעולם הבא. בא יורצה את עכשיו של אבס עין. אבס עין היה אומר שנר חנוכה זה למטו מעשור התפוחם. למה? כי אתה הולך לברך כאן שאוסו ניסים. אתה רוצה נס? תתכופף. כפיפה אחת בשפתיים, בעיניים, ואתה רוכש ניסים. אשראי של ניסים. וכל אולו מייס. היה אצל אבס עין, היה יהודי, כשהוא היה בצפת אבס עין, הוא היה סגור בדירה, הוא לא יצא מהדירה. והיה שם יהודי ספרדי פשוט, יהודי פשוט, לא ראו עליו שום דבר מיוחד. וכשהיהודי הספרדי הזה נפטר, עבר הלוויה דרך הדירה של אבס עין,
ומיד הבסיים יצא ללוויה, והוא הלך עד אחרי סתימת הגולל, עד אחרי סתימת הגולל אחר, והציבור התפלו מאוד, כי הבסיים, כשהוא היה בצפת, הוא לא יצא בכלל מהדירה, מי יעמוד בסוד קדושים, אני לא יודע למה הוא לא יצא, אבל הוא לא יצא, וכאן פתאום הוא יוצא עד אחרי סתימת הגולל, לא יודע מה קורה כאן. כשעשו את התארה ליהודי הזה, אז החבר קדישה ראו שברגליים למעלה היה שחור. אז שאלו את האלמנה, למה שחור למעלה? אז היא אמרה האלמנה, שזה כבר סיפור ישן. זה כבר סיפור ישן, אחרי החתונה לא היה כסף, היה ילדים בבית, והוא היה רוח אל המחזר באיורוס, הוא הלך לכל הערים למכור כל מיני דברים, אז הוא היה גם מעבר לים. הוא היה שם, ורחמנא ליצלן, חשקה בו איזה בת מלך, חשקה בו ורצתה להתחתן איתו, והמלך קפה עליו ולא יכל, לא יכל לסרב לחתונה. היה בכזה ניסיון קשה, והיה כבר אולם, כבר קבעו זמן חתונה ובאולם, והיו באולם, היה באמצע אולם, היה חבית גדולה עם גחלים. והוא הבין שהרי הגיהנום פתוח כאן מכל הכיוונים, הולך לקחת גויה, אז הוא קפץ לתוך החבית של הגחלים, ואז הם הבינו שיש לנו עסק עם משוגע, תפסו אותו באוזניים והעיפו אותו החוצה, ועד התפטר מכל הניסיון הזה, ומאז זה שחור למעלה ברגליים. אמר אז הבסעין שהוא יצא ללוויה, כי כשעבר הלוויה הוא ראה את העמידה דנירה שהולכת לפני המיטה, לפני המיטה. מה זה עמידה דנירה? הגמור אומרת בקסיבס יזיין, עמידה דנירה זה מראה, יורד מהשמיים, מראה שאף אחד בדור הזה לא ראוי לקחת את המיטה. זה יוצא רק לאחד בדורו, הגמור אומרת, ליחיד בדורו. מסתובב יהודי ספרדי פשוט, פשוט לגמרי, ומה, ויוצא לצלו עמידה דנירה שיוצא רק לאחד בדורו, אף אחד בדור הזה לא ראוי לעמוד על יד המיטה. מה יש? קפיצה אחד בגחלים? קפיצה אחד בגחלים, רבותיי, אנחנו לא צריכים לקפוץ לגחלים. הפעם אחת שאתה סוגר את השפתיים כשזה בוער לך בגחלים לענות לשני, בולם פי בשעת מריבה. פעם אחת סוגר את העיניים ותראה מה הוא קנה עולמו. מה זה בוילר, בוילר קטן, איזה מחיר גדול יש בשביל זה. הכל, כמה שכר. ובאמת ידוע על הסעודה הזאת שמסוגל לכל מיני ניסים, כל מיני ניסים. שיבטיחו וראו בזה ישועות. יש בישיבת בויאן, הם אמרו לי לפני כמה שנים, זה היה בשנת תשפ"א, נכנסתי להילולה, אז היה תשפ"א, היה כמו השנה, ההילולה היה בשבת, בשבת היה הירוצת, וצלצלו מהישיבה בבויאן, הודיעו, זה היה בליל שישי, אנחנו עשינו את הסעודת הילולה בליל שישי, בגלל שבשבת היה יורצייט, כמו השנה, בטוב של פי א'. אז הם צלצלו מהישיבה והם אמרו שהם קיבלו על עצמם שנה שעברה, שאם יהיה 30 חתנים, היו שם בחורים מאוד מבוגרים, אם יהיה כאן 30 חתנים, השנה הבאה הם יעשו סעודת הילולה. אז הם סיפרו, כשהם סיפרו, סיפרו את זה בליל שישי, שביום ראשון לפני כן, לפני השבת, רצו להתארגן לשבת, אבל היה רק 27 חתנים. הבטיחו, אם יהיה 30 חתנים, מה עושים? בקיצור, הם התקשרו אליי אז, ואמרו שעכשיו שופרים צלחת של הבחור ה-30 בביתר. אז שאלתי אותם, את הבחורים, את ההורים, שרצית להבין את הסיפור, למה אבל הם אמרו 30? יש כאן, יש שם יותר מ-30 בחורים. אף אחד לא ידע לענות. למה הם אמרו? אבל ככה זה היה. הם אמרו 30 וככה היה. כאן השנה, ביום חמישי בלילה, מתחתן בחור, בחור חשוב, כאן בבני ברק גר, בחור חשוב, רב מאיר ליכטמן, אבל בחור מאוד מבוגר. בחור חשוב מאוד מבוגר. הוא היה מלמד. הוא היה מלמד. בחור מבוגר. ושנה שעברה בחדר מלמדים, אמרו שמה, היה שם סעודת הילולה של הבסיים, ואמרו לבחור, תבטיח גם סעודה. אז הוא אמר, כן, כן, אני מבטיח שאם עד שנה הבאה אני מתארס, התשפ"ד, אני אעשה תשפ"ד סעודה. ושנת תשפ"ד, הוא התארס מיד. והמחותן שלו סיפר לי, אבי הקלה,
שהם חיפשו אולם לחתן, לחתונה, חיפשו בתי בשבט, רצו לחתן, חיפשו אולם בירושלים, בבני ברק, אין, לא היה פנוי. לא, תאריך אחד הם מצאו פנוי, מתי? השבוע ביום חמישי בלילה, י' א' כסלו, לילה לפני היורצייט, הוא הבטיח שאם הוא יתחתן עד ליורצייט, יהיה שבס, אז יש שבס, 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 שבס. זה טוב בקומש מלון, אנשים רואים איזה ישועות, כל יום ביום מגיע כאן סיפורים מישועות שראו מהסעודת הילולה של בסעין, בסעין ראשי טייבויס, ישראל נוישה בשם צ'יה סלומן, רואים איזה ישועות מאוד גדולות, גם מהסעודת הילולה וגם מהקבלה ללמוד את הספר. יש כאן רב בבני ברק, קוראים לו רב שייט ישלו, הוא סיפר לי שהוא היה כאן באיזה בית כנסת לפני כמה שנים, ובליל שבת נכנס שם אברך, והוא חיפש איזה ספר, הוא שאל אותו, מה אתה מחפש? הוא מחפש ספר בתיים. אז הוא אמר, אין לי כאן את הספר, כאן בבית כנסת אין, אבל יש לי איזה בבית. בואי איתי הביתה. הוא הלך איתו הביתה, זה אברך מקריית ספר. הוא שאל אותו, תגיד לי, דווקא בסיין יש לי עוד ספרים, דווקא בסיין אתה צריך, כן, אני צריך דווקא בסיין. שאל אותו, מה יש? הוא אמר, אני, לא היה לי לילדים ארבע שנים. נסעתי לצפת, אבל אני כהן, אסור לי להיכנס לבית העלמין. אז נסע עם האישה שלו, הוא נסע ונכנס שם לבית כנסת של הבסיין, יש שם בסמטר של הבסיין, ושם בית הכנסת הידוע שהיה שם ניסים בשעת רעידת האדמה, שהאבנים עמדו שם באוויר כידוע בשנת תפקיף צדיק זיין, והוא הבטיח שם שאם יוולד לו בן זכר, אז השנה הראשונה אחרי הלידה הוא ילמד כל שבת ספר בסעין. כך הוא קיבל על עצמו, שכל שבת הוא ילמד ספר בסעין אם יוולד לו בן זכר. ומיד הוא נושע, מיד הוא נשא, ונולד לו בן אחי 9 חודשים, אז הוא קנה לעצמו ספר, אז בקריית ספר יש לו את הספר, בסיין. כאן הוא הגיע לשוור שלו, אין לו את הספר, אנחנו נחפש את הספר בסיין. שרואים מזה מהקבלה ללמוד את הספר, גם רואים גישועות וניסים, שזכותו יגן עלינו, על כל ישראל השנה, אפשר לעשות שם קידושים, קידושים או שלשידס, אבל להוסיף תפשיל, או סעודת שבת, או מלאה ומרוקה, או ליל שישי. הסעודה הזאת מסוגל לכל מיני ישועות. שנה שעברה סעודה, כמובן הם צריכים לעשות סעודה, ואי אפשר לצאת בקידוש, בקידוש הרבה, כי צריך להיות תלת עיניים, אלו שקיבלו על עצמם סעודה. אבל אלו שלא קיבלו על עצמם, ודאי שעם קידוש גם יפעלו כל מיני ישועות. אם זה עם קידוש, אם זה עם מלאה ומרוקה, אם זה משלשידס, הוא יעמוד ויגן ויעליץ בעדינו, לנו, לכל ישראל.